במה אתם משקיעים? בואו נראה לכם במה אני משקיע. אני חושף לכם את כל תיק ההשקעות שלי, באיזה מניות אני מחזיק. הכל נורא בקצרה, כי בטיקטוק אין זמן לחפור. אם אתם רוצים לדעת יותר, כנסו, תחפשו ביוטיוב אדם ויינשטיין, ושם יש מידע בעצם על כל מניה ומניה. אז במקום הראשון, 29%, כמעט 30% מהתיק שלי, מניית מטא. היא גם תקנה בצורה מאוד חזקה. מתחילת השנה עלתה בכמעט 120%. המניה הבאה, כמעט 15% מהתיק שלי, מניית אמזון. המניה הבאה היא CRM, שמייצגת את חברת Salesforce. המניה הבאה היא SMH, שזו בעצם תעודת סל שעוקבת אחרי כל התחום של הסמיקונדקטרס, כמו NVIDIA, AMD וכל התחום הזה. המניה הבאה היא Wix, אוקיי? שמייצגת 8% מהתיק שלי. לאחר מכן יש לנו את Alibaba, החלטה עסקית הגרועה ביותר שעשיתי בחיים. אחרי זה PayPal, שנורא נורא מאכזבת בזמן האחרון, אבל אנחנו עדיין לא מוותרים. לאחר מכן מניה Domino's Pizza, עסקה יחסית חדשה בגלל הנפילות האחרונות, אז טיקר סימל DPS, בערך 5.5% מהתיק שלי. לאחר מכן מניית Splunk, חברה מתחום הביג דאטה, בערך 4% מהתיק שלי, קצת פחות. לאחר מכן מניית Unity, גם כן מניות צמיחה אלה שקרסו בשנה האחרונה, בערך 4% מהתיק שלי. והמניה האחרונה חביבה עם מניית לוב, שזו בעצם חברת לובסק, חברה בתחום הרהיטים, חברה מאוד מאוד קטנה, משהו די ספקולטיבי ומסוכן. השנה הזאת דווקא התחילה בצורה מאוד מאוד יפה, ואני יכול להראות לכם שמתחילת השנה התיק שלי עלה בכמעט 40%, הוא עלה ביותר מ-$15,500, אחרי שנה של 2022 שבה היה משבר בחלק גדול מהמניות האלה שציינתי, ושם באמת היה לנו יותר בלגן, אז השנה הזאת אנחנו רואים תיקון מאוד מאוד יפה. בא לכם לדעת יותר, כמו שאמרתי, חפשו אותי ביוטיוב, ניפגש כבר שם.